נגישות זה שם, חלק משם המשחק, אתה אומר. אני באופן אישי, אפילו מעניין אותי לשאול שאלה את הקהל ברשותכם, שאלה שתעזור לנו להמשיך הלאה. לכמה אנשים מהקהל לקח עד חצי שעה להגיע לוועידה הזו? אני רואה פה משהו כמו ספורים. לכמה אנשים עד שעה לקח להגיע לתל אביב? לכמה אנשים מעל שעה? אוקיי. ויש פה עוד אחד. גם לי, אגב. ניר, הרכבת, ובוא תן לנו קצת סקירה לתחבורה. איך היא משתלבת בתוך הנושא הזה של ביצוע רילוקיישן? יש לנו נטייה, ואני חושב שלכולם פה, יש איזושהי תפיסה לכולנו במדינה, שיש מדינת תל אביב, ויש את מה שמעבר לתל אביב. מצד שני, אנחנו רואים גם התפתחות אדירה של אמצעי התחבורה במדינה. איך אתה רואה את הרכבת משתלבת בתוך הנושא הזה? צהריים טובים. הרכבת היא פקטור שהוא משנה כללי משחק. אפשר להיזכר ברשת שהייתה מאוד מאוד נחה, אני מכיר את המערכת מ-95, אז גילחנו את ה-4 מיליון נוסעים. השנה אנחנו נעבור את ה-50 מיליון נוסעים. זה תוצאה של השקעה מאוד מסיבית והגדלה רבה של רמת השירות, והפרויקטים נמשכים. אנחנו מקרבים לכל מקום שאנחנו מגיעים את האפשרויות הגעה, את האינטנסיביות של העברת ציבור ואת היכולת לנגישות. אני רק אציין בקצרה שבשנה הבאה אנחנו נסיים את קו העמק, שנה אחרי זה 2017 את הקו לכרמיאל, וב-2018 נתחבר לירושלים. בשנה הבאה אנחנו גם אמורים לסיים את החיבור הנוסף לאופקים, נתיבות ולבאר שבע. במקביל יש עבודה אינטנסיבית להגברת המהירות ברשת ולהגברת התדירויות. בסופו של דבר הרכבת מאפשרת לנו לראות את הארץ הרבה יותר קטנה ממה שציינת קודם, צחי. כלומר, דברים שהיו רחוקים הופכים להרבה הרבה יותר קרובים, ואם רילוקיישן לרעננה נחשב רילוקיישן, אז אנחנו מסתכלים גם על מקומות כמו קריית גת, באר שבע, אופקים, כרמיאל, בית שאן, ומקומות שהם נמצאים בשבילנו בקצווי הארץ. זה היבט אחד. היבט שני הוא שהמדינה ראתה כבר ב-2004 את המקום הזה של תחנת הרכבת כמקום בסיסי שהוא לא רק להעלאה ורמת נוסעים, אלא למקום שצריך להתפתח כעוגן אורבני, גם לתעסוקה, גם למסחר וגם לפיתוח המגורים סביבו. עקב בעיות בהסכמים בין המדינה למנהל ולרכבת, הדבר לא התקדם. ולמעשה בשנתיים האחרונות הייתה לנו עבודה אינטנסיבית המדינה, וב-2014 תיקנו את ההסכמים. ואני שמח להגיד שהיום אנחנו נמצאים בערך ב-30 פרויקטים של ריתכנון מחדש, של הקמת מרכזי תעסוקה, מסחר וגם שימושים אחרים, מה שהוועדות מאפשרות לנו, שאמורים להצמיח עשרות אלפי מטרים באזורי תחנת הרכבת, ולמעשה להסמך על רשת שהיא כבר קיימת, במקום בעיה שהיום אנחנו נתקלים בה, שבונים אזור תעסוקה, ואחרי זה שוברים את הראש איך לחבר אותו לתחבורה, לרכבת קלה שלא זזה, לרכבת שלנו זה מיליארדים שצריך להשקיע, ובמקום זה התפיסה היא לבוא ולחבר את אזורי התעסוקה אל תחנות הרכבת. אני מוכרח גם לציין שהדבר משנה בהרבה מקומות שאנחנו מגיעים את מבנה עירוני, ואנחנו מקבלים תמיכה מאוד חזקה מהרשויות המקומיות. אני יכול לציין את המקרה של לוד, ששם גם הנהלת הרכבת החליטה להעביר, לרכז את כל ההנהלה הארצית ולעבור למתחם שם. מתחם שאנחנו מתכננים והמעבר אמור להתחיל כבר בשנה הבאה, אבל בסביבו אמורים לקום עוד כמה עשרות אלפי מטרים של תעסוקה ומסחר, ואני בפירוש בשיחות שלנו עם העירייה, עם רשות העיר, אנחנו רואים שם באמת game changer ומקפצה לעיר לדלג קדימה. לוד, הרכבת באמת game changer? אביב? אז התשובה הקצרה היא כן. אני רוצה אבל להתחיל רגע בנימה אישית, בסדר? אני נמצא פה בפעם השנייה. ולפני קצת יותר משנה, זה היה פחות משלושה חודשים אחרי שנבחרתי, קיבלנו מייל, הזמנה להשתתף ולייצג את לוד בכנס נדלן עסקי. עכשיו, בניגוד לרעננה, שהוצגה גם בפאנל הקודם עם קונברס וגם בפאנל הנוכחי, שזה נראה מתבקש, אתה אומר לוד ונדלן עסקי וזה, מה זה קשור? ו-
ולמרות שהייתי בשר טרי, ביזון בתפקיד, אמרתי, צלול המים ותציג את לוד, ולא יודע מי מכם היה פה בשנה שעברה. הצגתי את לוד, הייתי קצת חסר ביטחון, כי הייתי פחות משלושה חודשים בתפקיד, אז הבאתי איתי את אחת החברות, מנכ"ל של אחת החברות, שעשתה מעבר מאוד דומה למעבר של הרכבת, חברת אביס. באתי עם יואב הורוביץ, אולי תוך כמה ימים לפי פרסומים זרים, מנכ"ל משרד ראש הממשלה. היום, אחרי, שנה אחרי, אני יכול להגיד לכם שלוד היא לחלוטין על המפה. אתה איש מיתוג, אז אנחנו נהנים, אם אפשר לקרוא לזה, נהנים במרכאות ממיתוג רע. לא ממיתוג אפס, ממיתוג רע. כי לוד מופיעה, מה לעשות, למרות שקורים בה הרבה דברים חיוביים, ב-20 שנה האחרונות מופיעה בתקשורת בקונטקסט לא כל כך חיובי. ובפועל הסיטואציה, ככל שזה קשור לנדלן מסחרי, היא הפוכה. היא לא שונה, היא הפוכה. אני בשנה שחלפה מאז הכנס האחרון מלווה את הנהלת הרכבת במעבר שלהם לבניין שהוא לא נופל מהבניין של קונברס שראינו בפאנל הקודם. בניין בסטנדרטים אירופיים, אני לא יודע אם אתם קוראים לו קלאס A או לא קוראים לו קלאס A, אבל בניין מופלא בעלות של 500 מיליון שקל שהוא בוודאי גיים צ'יינג'ר בכל האזור של תחנת הרכבת. UMI, חברה רצינית ליבוא מכוניות, עוברת מאזור ראשון קניון הזהב, אני מלווה גם את העניין הזה, את אביס, מרכזים לוגיסטיים של 25,000 מטר, ועד סטארט-אפים אולי קטנים בגודל, אבל מרחיקי לכת באספירציות הכלכליות שלהם, וכל זה קורה בלוד, מתחת לרדאר. רשות השידור עושים לה ריסטארט, אז קודם כל שתהיה רשות שידור, ואז יחליטו איפה למקם אותה. אבל זה בהחלט משהו שגם זה, גם גלי צהל, כמו שאתה יודע, בית המשפט המחוזי, שזה סממן שלטון יפה, אין הרבה ערים בארץ שיש להם בית משפט מחוזי, ללוד יש כזה. גלי צהל, גם זה, יש רק אחד אמור להגיע ללוד. ורשות השידור, קודם כל שתהיה רשות שידור, אז נחליט איפה היא יושבת. אבל מה שאני רוצה להגיד לכם... קודם ריסטארט, אחר כך רילוקיישן. סליחה? אנחנו באנגליה היום. אני רק אומר שאלף זה קורה. זה קורה ומתחת לרדאר חברות בכל מיני סוגים של גדלים עוברות. זה לא שאין מקום. יש עדיין עוד הרבה מקום בשלושת אזורי התעסוקה שלנו, ולא יודע מי יושב פה מולי, אבל מי שמעוניין לבוא ללוד מוזמן לדבר איתי אחרי הפאנל הזה. והיעד הבא, וכבר אני משתמש בבמה המכובדת הזאת לציין אותו, זה הייטק, לא רק הנהלת הרכבת. לפני כמה חודשים משרד התחבורה פתח כניסה חדשה לאזור התעסוקה העיקרי שלנו, שזה אזור התעסוקה הצפוני. היום, בעקבות הכניסה הזאת, בעלות של 70 מיליון שקל, יש 6 נתיבים שנכנסים מכביש מספר 1 ללוד. זה הפך את אזור התעסוקה הצפוני לאזור הנגיש ביותר, אפרופו נגישות, על כביש מספר 1 במדינת ישראל. והיעד הבא הוא בפירוש הייטק, להקים את אותו בניין של קונברס ברעננה, להקים בניינים כאלה גם באזור שלנו בלוד. תודה רבה. לוד, קודם כל מגיע, לא, אני גם מספר שהאיש עזב קריירה משפטית בלונדון בשביל לעשות ציונות בלוד. נכון, לא רלוונטי, אבל נכון. לא רלוונטי, אבל נכון, ומגיע לו. איתן, בעצם לא עוד מתמודדת עם תדמית שהיא בעייתית. רעננה זוכה לתדמית מאוד גבוהה, כולנו מכירים אותה, והיא באמת זוכה לאיזושהי תדמית רעננה וגבוהה, מה שנקרא. התדמית משחקת בהחלטה של חברות? אני חושב שתדמית זה דבר חשוב. הוא לא דבר מכריע, הוא... אני לא יודע אם זה מספק איזה game changer אמיתי. תחבורה זה באמת דבר חשוב. רכבת עשתה מהפכה בישראל, גם ללוד וגם להרבה מקומות אחרים. ואין ספק שנגישות, ודיברו קודם על לוקיישן, אז מישהו אמר פעם לוקיישן, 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 זה הדבר שמשחק יותר משחק משמעותי מאשר תדמית. ותדמית זה דבר שיוצרים. זה לא דבר שבא משום מקום, זה בסוף גם תוצאה של עבודה קשה. ואחת ה... בסוף, בוא נגיד את האמת, אנחנו כעיריות, אנחנו בעלי שטח מוניציפלי, בשטח בעלי גבול מסוים, ואנחנו, התפקיד שלנו בתוך העסק הזה, זה להתייחס לאותן חברות שמגיעות או מבקשות להגיע,
להתייחס אליהן כלקוחות פוטנציאליים, כלתושבים פוטנציאליים. בסופו של דבר הם הולכים לחיות בתוך הגבול המוניציפלי שלנו. אנחנו צריכים לספק להם את מירב, את מירב השירותים ומיטב השירותים הטובים ביותר, על מנת שהם יזכו לעשות את העבודה המדהימה שהם עושים. אני לא יודע להמציא את Waze, ואני לא יודע לעשות מה שאמדוקס וקונברס עושים, אבל אני יודע את השירות. ואני יודע לספק להם את השירותים, אגב, הלא כל כך גדולים שהם מבקשים. ואם הדרישות הן לא כאלה גבוהות, אני צריך לספק את השירות הכי גבוה לאותן דרישות. וזה ניקיון הרחובות, וזה נגישות מרבית, וזה להקל עליהם כמה שיותר את הבירוקרטיה האינסופית שהחוק כופה עלינו כעירייה. ודיברו קודם על שיתוף הפעולה עם העירייה. אפשר לאשר היתר בנייה ולהעביר אנשים ויה דולורוזה, ואפשר לעשות את זה מהר. וזה התפקיד שלי, לעשות את זה מהר, לעשות את זה יעיל, לא לוותר אגב על שום דבר שנקבע בחוק, לא לוותר על איכות, אנחנו דורשים בנייה ירוקה, אנחנו דורשים הרבה מאוד דברים, יחד עם זאת, מהר. אני למשל, בתור יושב ראש ועדה, הנהגתי ישיבת ועדה כל שבוע, ולא משנה כמה תיקים יש לי. יהיו שני תיקים, נדון בשני תיקים, יהיו 50 תיקים, נדון ב-50 תיקים, ולא נקום עד שנסיים אותם. וברגע שהחברות יודעות שאנחנו כעירייה שותפים לרצון שלהם, ואנחנו נעשה הכל כדי לאפשר להם, ולא נהיה חסם. בדרך כלל הרשויות שלטוניות הן חסם. הן בירוקרטיות, הן דורשות את הוראות החוק ובצדק, אבל השאלה היא איך עושים את זה. וכמובן בסוף שהנגישות והמקום הם הדברים שמכריעים בסוף חברה לבחור במקום מסוים. אני חייב להגיד שאני חושב שהרכבת הייתה באמת game changer אמיתי. המקום הראשון שאפשר היה להבין אותו, וגם את זה לקח למדינה הרבה זמן, המדינה התנגדה שנים להקמת עזריאלי. שנים לא נתנו לעזריאלי כניסה ממחלף השלום, כי אמרו זה לא יכול להיות להיכנס למחלף לתוך חניון, למרות שהסבירו להם שיש פה רכבת וכולי. לקח להם 5 שנים לעירייה ולעזריאלי לשכנע את השלטון להקים את עזריאלי. והיום אף אחד לא מעלה על הדעת ואף אחד לא מרגיש שיש בעיות כניסה לתוך עזריאלי ואין שם בעיות תחבורה, והלכו לאיבוד 5 שנים בגלל מאבקים כאלה של חוסר הבנה של הנולד. והיום במקומות שתחנות רכבת מוקמים אזורי תעסוקה, גם אנחנו זוכים לזה היום. הרכבת מגיעה לרעננה, היא מגיעה ללוד, מגיעה הרבה מקומות אחרים, ובמקומות שבהם מוקמת רכבת, שם צומחים אזורי תעסוקה, ובצדק. אנחנו לא רוצים אנחנו לא רוצים שהעובדים שלנו יגיעו ברכב, אנחנו רוצים שיגיעו ברכבת. רכב זה דבר, מה שנקרא, זה הדבר שהיה, הרכבת זה הדבר הבא. והיום אנחנו גם כעירייה מנסים לספק שירותים נוספים גם בתחום התחבורה, לספק להם שאטלים מתחנת הרכבת לאזור התעסוקה, לספק להם שירותים נוספים. אין לי היום כמעט שום יכולת לשנות ארנונה. ארנונה זה דבר סטבילי, אין אפשרות לשנות, משרד הפנים לא נותן לשנות ארנונה. אני לא יכול לשנות שום דבר, אני רק יכול לתת שירותים שאני מעניק. אז ניקיון, נגישות, שאטלים, אני מאפשר להם אולי לפעמים שימוש במתקנים עירוניים, אם יש עובדים שנמצאים בחופשים ורוצים להביא את הילדים שלהם, ומילא יש לי קייטנות לילדי העיר, להביא אותם לילדי העובדים, וכל מיני דברים קטנים שנותנים לעובדים תחושה שהם גם גרים בעיר, במקרה שלנו רעננה, או בכל עיר אחרת. זה תפקיד העירייה. העירייה צריכה לספק את מצע השירותים הטובים ביותר, על מנת לאפשר לאותם חברות שעושות טוב להן, לעצמם ולמדינה ולעולם, לספק את מיטב השירותים ואת מרב הפעולות שהם עושים. גם שמענו מחמאות, קיבלנו את זה בלייב מקודם, אז בהחלט. ירון, שתי רשויות קרובות למרכז, לוד ורעננה. מצד שני, יש לנו את גלבוע, ותכף נדבר גם עם מוטי, שהיא מה שנקראת מעגל שני שלישי אפילו. בעצם איך מועצה אזורית כמו גלבוע משווקת את עצמה בשביל למשוך חברות? אנחנו יודעים שיש לכם פרקי תעשייה, ונשמח לשמוע מה שיש לך להגיד. צהריים טובים. אני לא יודע אם כולם יודעים בכלל איפה זה מועצה אזורית הגלבוע, להבדיל מרעננה והמרכז. המועצה פרוסה על 250 דונם מדרום לאפולה וממזרחה. יש בה 33 יישובים.
40% זה תושבים ערבים, כל השאר זה יהודים, שזה קיבוצניקים, מושבניקים ויישובים קהילתיים. אנחנו מונים כרגע 35,000 תושבים, שהתוכנית האב של המועצה ב-2025 להיות 53,000 תושבים. אנחנו בפיתוח רחב מאוד של הרחבות יישובים ובפיתוח גדול מאוד של אזורי תעשייה. אנחנו עומלים לא מעט זמן על אזור תעשייה מבואות הגלבוע. לקח לנו 10 שנים להניע תהליכים עם המינהל ומשרד הכלכלה, עד שהצלחנו סוף סוף להביא את האזור תעשייה לשיווק לפני 3-3.5 שנים. הצלחנו לשווק באזור הזה, הוא 400 דונם, בכמעט פחות משנתיים את כל השטחים. נכון לרגע זה יש 6 מפעלים שעובדים, וכל שאר המפעלים נמצאים בתהליך של בנייה או בתהליך של אישורי תוכניות. למועצה, כמו סגן ראש עיריית רעננה, יש ועדה מקומית שמניעה שם תהליכים בצורה בלתי רגילה עם ראש המועצה, שהוא יושב ראש הוועדה ומהנדס המועצה. אנחנו פיתחנו לנו מסלולים ירוקים בשביל להניע תהליכים מהירים, ואם צריך לשבת כל יום אנחנו נשב כל יום, בשביל לקדם את כל האינטרסים על פי חוק של כל מפעל, כי האינטרס שלנו שכמה שיותר מהר המפעלים האלה יתקדמו, יבנו. זה חלק ממקורות ההכנסה העצמיים של המועצה. אנחנו מועצה בפריפריה, אין לנו הכנסות מניבות חוץ מאזורי תעשייה וארנונה ממגורים. זה לא דבר פשוט. אנחנו גם מועצה שנתמכת במענקי איזון ממדינת ישראל. החלום שלנו תוך 10 שנים לא לקבל אגורה מהמדינה, זאת אומרת לייצר לנו הכנסות מניבות, וככה נוכל להתקיים בצורה מכובדת ומסודרת. אנחנו באזור עדיפות לאומית א', עם כל המשמעויות, הלאומית א' אפילו פלוס, גם למגורים וגם לתעשייה, וזה מקל מאוד מאוד על מפעלים חדשים שרוצים לבוא. אנחנו גם נמצאים במיקום מצוין, אנחנו 40 דקות מחיפה, אנחנו שעה מתל אביב, אנחנו 20 דקות משייח חוסיין, אנחנו 10 דקות מהרשות הפלסטינאית. זה משולש או מרובע, איך שלא תרצו לקרוא לזה, שגורם ללא מעט מפעלים להגיע, כי אנחנו בקשרים מצוינים עם הרשות הפלסטינאית. יש גם אזור תעשייה שהולך ורוקם עור וגידים הטורקים, שהסחר בינלאומי בגבול בין המועצה לבין ג'ינין, וכשאתם לוקחים את המשולש הזה, יש לו משמעות גדולה. אנחנו גם משתדלים לקחת את אזור התעשייה, שזה אותו עושה ראשון שאנחנו מפתחים אותו, אבל אנחנו הולכים לעשות אותו לא הייטק כמו ביוקנעם, אלא בין מלאכה נקייה למלאכה זהירה, עם כל המשמעויות שאנחנו לא הולכים להתמודד מול ערים סביבנו, כי אין שום טעם. יש מפעלים שהיו בתוך היישובים, שהיו פעם קטנים והיום הם גדולים, כמו פריניב, אחד המפעלים הגדולים באזור, שהוצאנו אותו מהיישובים, הכנסנו אותו לאזור התעשייה על 20 דונם, וסביבו מתפתחים מפעלים גדולים, כמו למשל המפעל פרוטרום, שנמצא אמנם בסיטואציה כזו או אחרת איתנו, אבל הוא חלק מתוך התהליך שיוצא מאזור הקריות ועובר לאזור שלנו. הכוונה היא לבנות אזור תעשייה שנותן גם מכלול למפעלים עצמם ולעובדים. לאור זה שאנחנו בהרחבה גדולה מאוד, יהיו לא מעט אנשים שיהנו ממקורות הכנסה ומקורות עבודה. אנחנו הולכים לבנות שם גני ילדים, הולכים לבנות שם מעונות יום, יש שם מרכז מסחרי של 30 דונם עם בתי קפה ותחנת דלק. זה הופך להיות פארק קצת שונה מהפארקים שרגילים סביב המועצה, באזור אפולה, אלון תבור, מגדל העמק, נצרת עילית. זה גם הופך להיות כביש ראשי. צומת מגידו, כביש הסרגל ימינה, זה כביש 675 שיורד לכביש 71, שהופך להיות עם כביש עם 4 מסלולים, שעכשיו עובדים עליו ועומלים עליו, בשיתוף פעולה עם מעץ לשעבר, נתיבי ישראל החדשים, וכמובן רכבת ישראל, רכבת העמק שחוזרת לתפעל ולפעול, אני מקווה, תוך 2 שנים, והקיצורי דרך בין חיפה לבין בית שאן הם פחות מ-20 דקות. הרכבת עוברת אומנם מצפון לאפולה, אבל זה טווח נסיעה של 5 דקות. יש תחנה באזור המועצה וכמובן בבית שאן, והפריפריה כנראה בכביש 6 ובכבישים וכל מה שמשרד התחבורה עושה מתקרבת בצעדי ענק לכיוון המרכז. אתה אמרת כמה זמן לוקח להגיע לתל אביב, אבל כנראה שבכיוון ההפוך הזמנים הרבה יותר קצרים. מוטי, עליית מחירי הקרקע באזור המרכז, אתה ראית את ההשפעה שלכם, ההשפעה שלה על הביקושים שיש לכם גם בפארק אלוני הר טוב? בתשובה
תשובה לשאלה, אני אתן קצת רקע. הר טוב בסמיכות לבית שמש. יש את הר טוב א', הר טוב ב', שלמעשה הר טוב א' מאוכלס כולו, כמעט ואין עתודות קרקע, ויש היום בהר טוב ב' עתודות של כמה מאות דונם בתחום התעשייה. אם אנחנו מסתכלים על המרכז, זה ממש מרכז הארץ, אנחנו מדברים על מרחק של כ-20 דקות, 20-25 דקות נסיעה מתל אביב, בסביבות ה-10 דקות מירושלים. כביש מספר אחד בין שער הגיא לבין ירושלים, מי שנוסע היום לירושלים רואה את הכביש בתנופת הרחבה. במקביל עובדים היום על כביש 38. כביש 38 זה כביש שמחבר בין שער הגיא לבית שמש. נכון להיום זה כביש בעייתי, זה כביש כולו, זה מסלול אחד לכל כיוון, זאת אומרת יציאה של מסעיות לפריקה או טעינה או העברת סחורות מהר טוב לכיוון מרכז הארץ היא בעייתית, אבל תודות להרחבת כביש מספר אחד הכניסו גם את כביש 38, והיום בונים שם שני מסלולים לכל כיוון, מחלפים, משער הגיא עד לבית שמש ללא רמזורים, זאת אומרת כניסה ויציאה של מסעיות בצורה בטוחה ומהירה. אני מאמין שכתוצאה מהרחבת הכבישים הביקושים יעלו, ובהתאם לכך גם המחירי הקרקע תעלנה, או למעשה גם המבנה התעשייה שנבנים כרגע יעלו. תמיד אנחנו יודעים שאיפה שיש תשתיות רחבות, איפה שיש תשתיות מבוססות, יש עלייה של מחירי הנדלן. זה גם ישפיע, אני מאמין, על כל האזור, מכיוון שאנחנו מרגישים כבר. אני אתן קצת רקע, לפני כשנתיים היזם בנה כ-10,000 מטר מבני תעשייה ששווקו תוך 6 חודשים. היזם רכש לפני כשנה 70 דונם, ותוך 6 חודשים שווהו 20,000 מטר מרובע לתעשייה. אנחנו כרגע בתהליך של עוד 10,000 מטר לתעשייה ולוגיסטיקה, ואני מרגיש במהלך התקופה האחרונה, בחודש האחרון, שיש הרבה מאוד פניות מפתח תקווה, מהוד השרון, כמובן מיישובי הסביבה. כשאני מדבר על יישובי הסביבה, זאת לאור שקיבלו מספר יישובים משמעותיים בתחום התעשייה, אם זה אורה, מושב אורה, מושב עמינדב, אבן ספיר, כל היישובים, יישובי המושבים שלמעשה הכליסו בתוכם מבנה תעשייה לא חוקיים, קיבלו צווי פינוי. כתוצאה מכך אנחנו מקבלים המון המון פניות מכל היישובי הסביבה, וכמובן מירושלים. ירושלים שהיא היום דוחקת, ממש ירושלים דוחקת את התעשיינים החוצה, משום שבכל אזורי התעשייה בירושלים קיבלו זכויות בנייה לתחום המסחר והתעסוקה, התעשיינים הצרו את רגליהם ומתחילים לחפש מקומות אחרים. אני מרגיש שכתוצאה מכך, למרות שאני ירושלמי והייתי שמח שהתעשייה תישאר בירושלים, אבל אני מקבל המון פניות מתעשיינים מקומיים לצאת החוצה, וברמת מחירים שונה לגמרי, שונה לגמרי באזורי בית שמש. הרז, כוח אדם, יש לו, הוא מרכיב משמעותי בהחלטה? אם לדוגמה, ראינו עכשיו שיש פה לא מעט חברות שיכול שישקלו, הם גילו שיש מיקום מצוין והמחיר הוא טוב ושיקולי כלכליות, בסוף הן צריכות לשנע עובדים. עד כמה משמעותית ההחלטה הזאת, גם מבחינת המרחקים, מה אתה יכול להגיד לנו על זה? תראה, מה שאני יודע שבדקתי, למשל לדוגמה, במעבר של קומברס, הם עשו מיפוי של מקום המגורים של כל העובדים שלהם, ומצאו שהנקודה המרכזית היא צומת מורשה. והם סימנו רדיוס מקסימלי, שבו הם יהיו מוכנים להתיישב, כי הם הבינו שמעבר לרדיוס הזה, שדרך אגב הטווח שלו הוא כ-20 קילומטר מאותה נקודה,
הם הבינו שברגע שאתה מתרחק מה-20 קילומטר הזה, כפי נראה יצטרך להיות שינוי מהותי בעובדים, כלומר לא כולם הרי יעשו את הרילוקיישן של מיקום המגורים, ואז יצטרכו לשנות עובדים, וזה כן בעיה לחברות. זאת אומרת, זה לא כל כך פשוט, יותר פשוט לשנע מיקום, פחות פשוט לשנע עובדים. אבל יש רכבת, יש כביש 6. במקום לנסוע לתל אביב שעה, אתה יכול לנסוע לכיוון השני שעה, למה? מילה אחת באמת, דווקא באמת לאנשי העיריות והרכבת, אין ספק שהפיתוח של הרכבת עושה מהפכות בתחום של שינוי אזורי תעסוקה. הבעיה הגדולה, בטח באזור המרכז, היא ההגעה אל ומת תחנות הרכבת, שתבין שרק השאטל שדיברו עליו כאן, של רעננה כרגע לתחנת הרצליה, רק השאטל הזה, הזמן נסיעה שלו הוא בין רבע שעה לחצי שעה בבוקר. תכפיל את זה בכמות מאות העובדים, 850 עובדים, נניח שחציה מגיעים באותה רכבת, תחשוב כמה שעות אדם מדובר. זאת אומרת, הבעיה היא לא כיום, לא כל כך נקודות העצירה של הרכבת, תמיד זה בעיה, אבל זה כמובן משתנה לטובה, הבעיה היא אל ומה, ואנחנו רואים, אם מי שנוסע ברכבת בבוקר רואה את כמות המכוניות שעומדת בכל תחנה, שאף חניון לא מצליח לקלוט אפילו את כמות החניון, וכפי נראה התחבורה הציבורית לא נותנת מספיק מענה, למרות שגם בנושא הזה עושים שיפור כלשהו, אבל שוב, זאת בעיה קשה, וכשאתה לא רוצה לשנע עובדים, כמו שדיברנו קודם, מעבר למיקום של 20 קילומטר, כי אז צריך להחליף, כפי נראה את מרבית העובדים ותהיה לך בעיה, אז אתה נמצא במצוקה לא קטנה. אני יכול להגיד לך, צחי, במילה שאנחנו נמצאים בדיונים הרבה חברות שבאות להתעניין, והפקטור של העובדים הוא פקטור מאוד משמעותי. הוא מאוד מאוד משמעותי, תלוי איפה החברה נמצאת היום, איך העובדים רגילים היום להגיע למקום עבודתם, ומה המשמעות של הרילוקיישן הזה. והחברות, מעבר לבדיקות העלויות והארנונה והשטחים והמבנה וכו', הנושא איך העובדים שלנו יגיעו. כמה זמן הם יצטרכו לנסוע ולהיכנס בתוך אזור התעשייה, מה המקום הכי פשוט לצאת ולהיכנס, הוא דבר שמעסיק חברות הרבה מאוד, ואנחנו כעירייה חייבים, יחד עם כל הגורמים מסביב, חייבים לספק את המענה הזה, אחרת הם פשוט לא יגיעו. אגב, בהקשר הזה אנחנו הקמנו מנהלת לקריית אתגרים שלנו, זה אזור ההייטק, שיש לנו פה את רועי דינוביץ' שהוא מנהל שם, והוא גם נותן מענה. אם אנחנו זכינו לקריאות מתוך החברות שנמצאות באזור התעשייה, שדיברו על הקושי להגיע מתל אביב אלינו, פנינו למשרד התחבורה, העלינו את הצורך, צ'יק צ'אק, מהר מאוד, ובאמת אומר פה מילה טובה למשרד התחבורה, קיבלנו קו אוטובוס ישיר מתל אביב לרעננה, לאזור התעסוקה, שהוא התחיל עם 20 עובדים שנסעו לזה, והיום זה אחד הקווים המלאים שלנו, ועוד הגבירו את השעות כי הבינו את הצורך, ולכן הנושא הזה של נגישות והגעת עובדים הוא קריטי, פשוט קריטי. ניר סיפר לי בשיחה שהייתה לנו שהרכבת בעצם מפתחת את אותם מרכזים מסחריים. ניר, שאלה ובקצרה, כי זמננו מה שנקרא מסתיים. האם פיתוח המרכזים העסקיים שאתם עושים סביב הרכבת הולך לפתור את אותה בעיית חנייה, שאטלים וכולי, האם יש בזה איזושהי בשורה לעם בישראל? זאת בדיוק הייתה התפיסה של לחסוך את הזמני מעבר ולייצר את האפשרות לשרת רגלית באזור התחנה, פאנל גדול, קבוצה גדולה של אנשים, ולמעשה לחסוך את התוספת של הדור טו דור, את הלג הנוסף שנמצא ובסופו של דבר מכריע הרבה מאוד מהאזורים. אם אני מגיע לאוניברסיטה ועדיין צריכים להגיע לעתידים, זה לוקח הרבה מאוד זמן ובסוף זה מוריד אנשים מהרכבת. נקודה קטנה אחרונה, דובר פה גם על אזורי תעשייה, לא נגעתי בזה, אבל הרכבת יש לה גם את שירות המטענים שנמצא היום בערך איפה שנמצאנו ב-95, והיום ההנהלה שמה דגש רחב, מתוכננים עוד 6 מסופי מטענים, 3 באזורי הצפון, 1 בבית שמש ועוד 2 בדרום. אני חושב שזה גם כן יעשה מהפכה לגבי אזורי תעשייה ושינוע סחורות ומטענים. יש איזו סברה שאומרת שאחרי שהנהלת החברה עשתה את כל השיקולים שלה והגיעה למסקנה שהמרחקים הם בסדר והעלות היא בסדר והכל, בסוף המנכ״ל צריך להחליט כמה זמן הוא נוסע בבוקר מהבית.
אז בואו נקווה שהמנכ״לים יחליטו נכון, כי בסך הכל, לפי מה שאני מבין גם מכולם, יש אפשרות לבצע רילוקיישן. באמת, כמו שאמרה נחמה גם מקודם, כל עוד זה נכון לחברה, אז אין שום סיבה לא לעשות את זה. אני רוצה להודות לכם, לכל חברי הפאנל שהשתתפתם איתנו. מתקיים מפגש, נתבקשתי להודיע על ידי מידע כנסים, מתקיים מפגש בקומה שלישית בין חברות לבין האנשים שבעצם עוסקים ברילוקיישן, אז אתם מוזמנים, ומי שמוזמן, מוזמן להגיע למעלה. תודה רבה. אני אצא להפסקת קפה.